זו דורון, אחותי. היא באה לבקר את אמא שלי ביום חמישי, עם שתי הבנות שלה. שבוע וחצי חלף מאז הקשר האחרון של ליאור עם משפחתה. היא עוברת תמונה אחרי תמונה, זיכרון אחרי זיכרון, וקשה בכלל להתחיל לתפוס ולהבין את גודל הזוועה. זו אביב, הבת הקטנה של דורון, אחותי. היא בת שנתיים וחצי. גם אני רוצה. זו רז, בת ארבע וחצי. רז, רז תצחקי כמו המכשפה. זה רביב, אח שלי. הוא היה בכיתת כוננות בניר עוז, יצא בבוקר, מאז אף אחד לא שמע עליו. זו אמא שלי, אפרת, וזה הבן זוג שלה, גדי. אני חולמת שהן יושבות שם ועושות להן חור בראש. שמשגרות אותם שם. לדמיין שרז ואביו הקטנות ביחד עם אימן וסבתא נמצאות עכשיו בעזה מדיר שינה. לא משהו שניתן בכלל לתאר או להגדיר במילים. אבל זהו סיפורם. זה התחיל בהודעה שקיבלנו מחבר בסביבות השעה 7, שיש מחבלים בתוך הקיבוץ מחופשים לחיילים. אחר כך מתחילות להגיע הודעות, שומעים שיורים עלינו, יש יריעות. לאט לאט מתקבלות עוד הודעות של אנשים שאומרים שנכנסו להם לבית מחבלים. ליאור ורן ביחד עם ילדיהם היו באותו הזמן בקיבוץ בארות יצחק במרכז. לילה לפני הם החליטו לחגוג עם הוריו של רן את שמחת תורה ולא לחזור לקיבוץ. כל הבוקר היא הייתה בקשר עם המשפחה בטלפון. ואני ככה אומרת לאחותי ש... שישארו, שלא יצאו לשום מקום, שינהלו את הכל. בערך בשעה 10:30, אחותי כתבה לי הודעה, ליאור זו דורון. בבקשה, אל תספרי כלום ליוני. זו ההודעה האחרונה בעצם שקיבלתי ממנה. יוני אשר הוא בן זוגה של דורון. במהלך השבת הוא עלה אצלנו לשידור בכאן ב' והתחנן לעזרה. אשתי הייתה בבית בקיבוץ ניר עוז, בבית של חמותי, אמא שלה עם שתי בנותיי הקטנות. ונכון לעכשיו הטלפון של אשתי, הקנתי אותו דרך המייל שלה, והטלפון של אשתי כרגע מופיע לי בחאן יונס. בהתחלה קיוויתי שאולי גנבו לה את הטלפון. יותר מאוחר, שעות אחר כך, אחרי צהריים, לקראת הערב, יוני ראה את הסרטון של החמאס, שבו רואים את אחותי, כנראה אמא שלי והבנות. הנה הסרטון שהופץ על ידי החמאס, בו נראים הטרוריסטים על עגלה בדרכם לעזה, שמים כיסוי על ראשה של דורון, האימא, דורון מחזיקה ילדה, וילדה נוספת נמצאת על העגלה. כך הן נחטפו. זאת העדות היחידה שיש למשפחה כרגע. מה עובר עליי אני לא יכולה ממש להגיד. אני בין תקווה להתפרקות ולהיות מרוסקת. רזי היא בת 4.5, היא בגן חובה. היא ילדה חייכנית ומתוקה ומצחיקה ואוהבת להשתולל. אביב נולדה קצת אחר כך, היא בת 2.5. היא מתוקה ברמות, היא ביישנית. היא מעדיפה את רן עליי. רצה עליו בכל הזדמנות אפשרית, שטוטניקית, אוהבת להשתולל. גם אחיה של ליאור, רביד, עוד לא נמצא. הוא קיבל הודעה מהכיתת כוננות שהוא צריך לצאת, ליווה את בת זוגו ואת התינוקת הקטנה שלהם, בת 4 חודשים, לשכנים שלהם. מאז אף אחד לא ראה אותו. בנוסף אליו גם אפרת, אימה, שהייתה בממד עם הילדות, ובן זוגה גדי מוזס נהדרים. לפני כמה ימים הבן שלו קיבל תמונה מתוך מאמר אמריקאי, שבו רואים אותו מובא לעזה, וזה הידיעה על זה שהוא בעצם חטוף. קיבוץ ניר עוז ספג מכה אנושה. מתוך 400 חברי קיבוץ, 100 נרצחו או נחטפו או נהדרים.
רבע מהקיבוץ. ובעצם יש שם קהילה שהתרסקה לגמרי, קהילה שצריך לבנות אותה מחדש. במזל לא היינו שם ביום הנוראי הזה, היינו מעודכנים מהבוקר בכל מה בכל הזוועות. גם אנחנו יודעים שכן נכנסו אלינו הביתה, ובכלל לא יכול לדמיין איך זה היה נגמר אם היינו שם. לדורון, לאפרת ולגדי יש אזרחות גרמנית. הערב ליאור ויוני נפגשים עם קנצלר גרמניה בניסיון להביא לשחרורם, או לפיסת מידע, למשהו שיעזור לחוסר האונים המשתק, כשכמעט כל המשפחה עם שתי ילדות קטנות נמצאות חטופות בידי טרוריסטים עזתים. בנות שנתיים וחצי וארבע וחצי, מה הן עושות שם? איך הן ישנות? אם הן אוכלות? אם הן בסדר? עם אמא שלי שהיא... יש כדורים שהיא צריכה לקחת, היא מחלימת סרטן. אחותי, שהיא גם לוקחת כדורים באופן קבוע לכל מיני דברים, אם הם נפגעו בכלל, אם... מה איתם? אם הן מצליחות לישון בלילה אפילו. לא, איזה קשה, כאילו. נשיקה. אני באה לתת לך נשיקה.